אני צריכה לישון. בבקשה תצא החוצה. אני לא רוצה אותך בחדר שלי, תודה רבה. רגע, תראי כאילו. לא, זה מציק לי. תצא מהחדר שלי בבקשה. אני לא רוצה אותך בחדר שלי, אני לא מעוניינת בחברה שלי. נכנסת לחדר, זה היה פה. כל הזמן הייתי כאן, איזה מה, היה לי? וגם הכל מצולם! מושון שלנו מתחפש לרוסי. איזה קל להפיל.